אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. בטח אתם טועים למה יש פה מלא מלא מקום. אז כן, היום סוף סוף, היום הזה הגיע. היום בוא תכירו את אחותי התאומה. כן, כן, יש לי אחות תאומה. טוב, לא בדיוק, יש לי אחות שהיא בת 17, נכון? קוראים לה ענבל, ואתם עומדים לראות אותה, אז טראם! אז כן, זאת ענבל, היא תלמידה. בקיצור, אז היום בעצם ענבל, למה אני שמה אותך פה בסרטון? כאילו, למה סוף סוף את בסרטון אחרי שכל הצופים רוצים לדעת מי זאת ענבל? מי זאת ענבל? מי זאת ענבל? ענבל, מי את? אני ענבל. כן, אבל למה את פה? החלפתי את מיכל במפגש של יוטיוברות עם רבלון. טוב, אז כן, כמו שענבל אמרה לכם, בעצם היא הייתה בהשקה, שזה בעצם אירוע של רבלון. הם הציגו כל מיני מוצרים חדשים שלהם. אז בעצם ענבל תספר לכם מה היה שם, איך היה שם, את מי פגשה, וכן. אז ספרי לנו, איך היה שם, כאילו נכנס ומה היה? זה היה כזה חדר ישיבות כזה, די קטן. היה שם מלא מלא בלונים וזה, ואוכל מדהים. מיכל כבר תראה לכם תמונות של האוכל. היה טעים, לא טעים. היה שם סושי ואני פספסתי את זה. אם אתם שואלים למה לא יכולתי להגיע, זה משום שהייתי בצבא, אז ענבל בעצם החליפה אותי. תמשיכי. טוב, אז בהתחלה פגשתי את טל ביוטי, והיא מאוד מאוד נחמדה, והיא מאוד מאוד יפה במציאות. ואת מיי. ואת מיטל, ואת ליאת. נכון, והם היו ביחד, ואני פספסתי את זה. הן חברות מאוד טובות שלי מהיוטיוב, אתם בטוח מכירים אותם. הן שלושה בנות. בת אחת. שלוש בנות. יש... מה? זה היה פשוט. שאני יוטיובריות של איפור, טיפוח, אופנה, כל השטויות האלה. שטויות. בקיצור, אז כן. וחוץ מאוכל וימי טעמי, מה עוד היה לכם? סך הכל זהו, היה כזה הסבר על מוצרים, על החברה עצמה. היה גם כל אחת הציגה את עצמה, מאיזה בלוג היא באה. אז מה את אמרת? אז אני אמרתי שאני נציגה מטעם אחותי. כי כזאת סלב. כן, היה שם גם ולוגריות בוו וגם ולוגריות בבית. יענו גם באתר אינטרנט כזה שכותבים וגם יוטיוב. אז בואי תראי לנו את השקית הפתעות הזאת שהם הביאו מרבלון, כן זה. אז בואי נראה מה הם בעצם הכניסו לדבר הנפלא הזה. טוב, דבר ראשון, כן קרין, חיין, אני רואה פה את ה-Visibly Clear, שזה בעצם סבון ניקוי, שזה שיתוף פעולה עם נטרוג'ינה. מה זה בעצם? אם בעל, בואי תסבירי קצת מה הם אמרו לך על זה. טוב, אז זה סבון ניקוי לפנים, ויש לו ריח מאוד מאוד טעים. של שקולית אדומה, נכון? כן, ריח שנשאר כאילו על הפנים טיפה, גם אחרי ששוטפים את הפנים. זה ריח ממש טעים, וזה מתאים לכל סוגי האור, זה בעצם... כן, זה רגיל, סבון... אנחנו, את האמת שעכשיו בדיוק השתמשנו בו, לראות איך זה. אני מאוד אהבתי אותו, הוא ממש נעים וחלק על הפנים. וואי, הפנים שלך חלקות. אני יודעת. וואי, אני עכשיו כאילו הרגשתי אותם, הם ממש חלקות. בייבי פייס. כן, בדיוק. יואו, נכון. וגם זה משאיר ריח של אשכולית אדומה. וגם זה כזה, זה יורד מאוד מהר. יש כאלה סבונים שלוקח להם זמן, את צריכה לשים עוד מים ועוד. זה פשוט שטיפה אחת, ירד לי. סך הכל אני מאוד אוהבת את זה, אני בטוחה שאני עומדת לחורש על זה, כמו שהייתי חורשת בבית ספר במבחנים כאילו, וכמו שהיא תמיד חורשת במבחנים. אולי. רגע, את אהבת את זה? מה? אני אהבתי את זה, כן. מה אהבת את זה? אני אהבתי במיוחד את הריח, וזה שבאמת כאילו קל להוריד את זה, קל גם להשתמש בזה, לנקות עם זה, לא צריך יותר מדי חומר בשביל שזה יעבוד. וגם כאילו במפגש עצמו, אז היו כאילו ולוגריות, או נראה לי, שאמרו את זה שכאילו לפעמים כשיש מלא מלא קצף, אז זה לא בהכרח אומר שזה עובד, זה אפילו אולי מייבש את האור, כי קצף זה לא חומרים טבעיים, זה חומרים כאילו שמוסיפים בשביל שזה יקציף.
אז זה לא עושה הרבה כסף, בכלל לא עושה הרבה כסף. כן, צריך רק פומפ אחד, כאילו לחצחת וזהו. כאילו, ממש ככה. שזה טוב. כן, ומה עוד? אני רואה כאן. מנקה לעומק את האור כדי לסייע בהעלמת פגמי אור וראשים שחורים. נה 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 נה, הנה זה לא גורם לייבוש יתר. זה גם ממריץ, זה כששתפתי את זה, זה ממש עשה לי פנים רעננות כאלה. נכון, גם לי. כן? הרגשת את זה? הנה, אני עכשיו כאילו קוראת את זה, זה מה שבאתי להגיד גם, זה מאוד מרענן. טוב, סבבה. אז הדבר הבא, זה יש לנו פה תיק חמוד קטן, כזה קלאץ' שהייתי קוראת לזה. מאוד יפה, אהבתי את העיצוב של זה. כן. זה לא עיצוב שהייתי בוחרת, אבל דווקא אני ממש אהבתי את זה, אם את רוצה את הקלאץ' הזה. אני פחות אהבתי את העיצוב של הקלאץ', אבל זה מאוד פרקטי מבפנים, יש לזה הרבה טעים וזה. בסדר, אז אני אקח את הקלאץ'. כי הוא יכול לעזור לי בכל מיני דברים. כן, יש פה כל מיני טעים. ובואו נראה מה יש בפנים. טוב, בואו ניקח אחד אחד. דבר ראשון, יש לנו טאם-טאם. מה זה אימבל? מה זה? זה בעצם שפתון של רבלון. זה מזכיר מאוד שפתונים אחרים שיש עכשיו. זה כאילו סוג של טרנד כזה, שפתון הזה. ש... אפשר לפתוח ולראות. כן, נכון, בוא נפתח. קוראים לו Just Beaten Kissable. ובלמסטיין, זה בעצם כאילו נשאר. כאילו, מה הם אמרו לך על ה... אמרת לי שהם אמרו לך איזה משהו? כן, שזה כאילו לנערות צעירות. זה כאילו, זה קל היד. ויותר נערות צעירות, אז אנחנו לא צריכים שזה יישאר לנו, כאילו, הצבע עצמו, איזה 24 שעות ביממה. אז כאילו, זה צבע שמחזיק המון, אבל בדיוק במידה מספיקה, זה לא כאילו יישאר איתך שבוע שלם הצבע. סבבה. אז הנה, אני כבר עכשיו, בדיוק עכשיו, זה רושם ראשוני, אנחנו עכשיו פתחנו את זה, אופסי, לופסי. אז זה הצבע, הייתי אומרת שהוא כתום אפרסק, נכון? כן. כן. או שזה את רוצה את להצפתיים? את רוצה שאני... תוכלו? אין לי מושג, אבל מה זה אומר? אבל רוצה, זה סוואץ', משהו כזה. סוואץ', מה זה אומר? מה את אומרת? זה על החוטי, זה... מה את מרגישה? כן, זה מאוד החוטי. כן. אז שימי על השפתיים, תגידי לי מה את מרגישה כאילו, מה? אוי, יש איזה ריח טוב, יש איזה ריח של מנטה. ולמה? יש איזה טעם של מנטה. וואי, נכון, וואו, איזה ריח חזק של מנטה. זה גם מאוד מאוד טבעי, אבל למרות שרואים את זה, רואים את זה, אבל זה מאוד מאוד טבעי. אז זה סבבה, וואי, בעצם כאן מסובבים, נכון? זה גם ממש טוב. אה, ככה מסובבים? זה טיפה יותר טוב מלובלו, הייתי אומרת, ואני בדרך כלל לא אומרת את זה על כלום, על כלום אני לא אומרת את זה, לובלו בשבילי זה אלוהים. טיפה יותר טוב מלובלו, שתבינו. זה לך כזה נעים. בקיצור, סבבה. יש לזה שם, שכחת את זה, צ'פסטיק. צ'פסטיק. לא, אבל זה צ'אבי סטיק. צ'אבי סטיק, זה חיקוי. עכשיו כל החברות יוצאות בצ'אבי סטיק. קליניק, רבלון, נראה לי גם... מייבי לי, לא יודעת. אני יודעת שמלא מלא חברות פתאום יצאו עם הדבר הקטן הזה. גם ניקס נראה לי, אופסי, אופסי, אני כל דבר מפילה. המספר של השפתון זה מספר 040 למי שמעוניינת. בקיצור, כן, סבבה. נקסט, הדבר הבא שיש לנו פה זה... מה זה איבל? טוב, אז זה עיפרון לעיניים, מי שלא ידע. ויש לזה כאילו שתי צדדים, צד אחד הוא בהיר, שזה כאילו להשים כזה בקצוות התחתונות כדי להגדיל את העין, כי מי שלא יודע, לבן מגדיל את העין, כאילו, זה אשליה שהעין יותר גדולה. כן. וזה כאילו הצבע עצמו, שזה כאילו בשביל להוסיף צבע. כחול כהה כזה, כן. העיפרון הזה הוא בעצם פוטו רדי, הוא במיוחד לתמונות וזה. הנה, אז ככה זה. טוב, יפה. הנה הלבן והנה הכחול. מספר 353 אני חושבת. כן. אז בואו נראה, הנה, זה, זה מחדדים את זה. זה עיפרון כאילו. זה נראה מאוד מצוין. הנה, כאילו, אני לא יודעת אם רואים, סבבה. זה הלבן. וזה הכחול. סבבה, הכחול. סך הכל זה עדין כזה, זה... מעניין אם זה נשאר, בואי נעשה למחוק. זה לא נהיו, קשה למחוק את זה, סבבה. וזה, כן. טוב. כן, זה טוב, זה אומר שזה יישאר לי. כאילו, הוא יישאר על ה... מה בא לך, תרמה? אני אתן לך כחול. רגע, עם הכחול מה עושים? כאילו, אם הלבן מגדיל את העין, ואם הכחול צמים את העין לבעלה? רגע, תעלי את העין.
וואי, רואים את זה דווקא ממש טוב. אני בטוח שצריכה להיכנס. וואי, רואים את זה טוב. כן, רואים את זה ממש טוב. וואי. יו, אני אפילו לא מתאמץ, אני אפילו לא אשים לך עוד שכבה, זהו, רואים את זה ממש טוב. והכחול, סבבה. כחול כאילו שם למעלה. כן, אז... סבאוש, והמוצר האחרון זה מוצר שאנחנו מאוד מתרגשות. כן, אם נכון שזה המוצר שאת הכי התרגשת ממנו? באמת שכן, באמת שכן. כי זה... מסקרה. מסקרה חדשה, שהם הכי הרבה מפרסמים. ומה יש לך, מה הם סיפרו לך על המסקרה שצריך לעשות? טוב, אז נכון יש תמיד במסקרות, אז בסוף, בסוף של המסקרה מלא מלא חומר ואת כזה מתבאצת אוי שנו, שוב פעם יצא לי מלא מחומר, אני צריכה להוריד. אז לא, זה בעצם אמור להיות ככה, אמור להיות הרבה חומר, את פשוט שמה טק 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 ואז את מתחילה לסרק את זה. כאילו, את שמה כאילו את חומר על הרצים. כן, הבנתי, כן, בדיוק. סרק. כמו סרק כזה. אני חייבת להגיד שהעיצוב של זה ממש יפה. כן. אז זה... סוג של מסיבה, כאילו מסיבה. פארטי. פארטי, אוקיי. רגע, נתחיל. הכל החיסרון בלהיות בלי ציפוניים. גם המיצוב של המסרק עצמו, כאילו, תראו, קוראים לזה מסרק, איך קוראים לזה? קוראים לזה מסקרה גרו לשז לש פושן. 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 מעניקה לריסים נפח ועיבוי מיידי למראה עיניים מושלם. טוב, כל מסקרה אומרת את זה על עצמה. אז הנה, אני מאוד אהבתי את העיצוב. זה כזה סוג של, כמו שאמרנו, פארטי, מסיבה. זה כזה סגול, ורוד, כחול, ירוק, ויש כזה נקודות כזה. אני לא שאתה פה נראה את המפרש. כן. תעשי אבל גם ככה, כי זה ממש מאוד כזה במירה. וואה. כן. כאילו זה גם אמור להעריך וגם להבות, כאילו יש חלק שמעריך ויש חלק שמעבד. הנה בעצם המברשת של המסקרה. זה מספר 002. ויש שלוש סוגים. שלושה סוגים. באמת? איזה סוגים? כן. כאילו יש אחד שהוא עמיד במים, יש אחד שהוא לא עמיד במים, שזה הלא עמיד במים, זה השחור. ויש אחד שהוא בצבע כחול נראה לי, שהוא לא עמיד במים. הלא בכלל. אז זה הלא עמיד במים, סבבה? חום נראה לי. רוצה לנסות את זה כמו שאת אמרת לנו? אני לא יודע, רגע, אני אביא מראה. כן, מראה. צק. צק. את יכולה גם לשים על הצד השני, כאילו, שלא תעשה רק בעין אחת. תגידי לי את. עד מתי? וואו, מיכל. יו, תוך שניות. וואו, המסים שלך ממש ארוכים. וואי, וזה רק שכבה אחת והריסים שלך ממש גדולות. היא כאילו פוצחת את העין, טק, טק, טק. חדה, אני צחיקה אותי, זה דבר. ועכשיו היא יצאה מהקווים. היא צחיקה אותי. אז כן, זה כל מה שקיבלנו. סך הכל יצא שאהבנו את זה, ואת האמת שאני בן אדם מאוד... ביקורתי. כן, בדיוק, ובררן כזה וכל מיני זה. ודווקא אני ממש אהבתי את המוצרים האלה, אז מקווה שנהנתם מהסרטון עם ענבל. כמובן שיהיו איתה עוד כמה סרטונים, כי ככה, ככה, מה? בא לנו. אני צריכה סיבה? לא, אני רוצה שאיתי, יש לך בעיות עם זה, אה? וואלה וואלה וואלה, תעשה קיטי, וואלה, אתם מכירים אותי, וואלה וואלה. סבב. אז ענבל, יש לך עוד משהו להגיד, לחפור, לא יודעת מה? לא. סבבה. אז זהו. ביי.